שלום, דני בן יצחק מאתר benigorן.tv נמצא פה. אנחנו ממשיכים במבחן מספר 2 בשאלון 806, ספר המתכונות של בני גורן. בעצם בספר ב' 2 זה נמצא חלק מהמתכונות. בואו נראה. ידוע בשאלה 3 שבכפר מסוים 20% מהתושבים חולים במחלה מסוימת. רופא הכפר בדק את כל התושבים. 85% מהחולים בכפר אובחנו על ידו כחולים, ו5% מהבריאים בכפר אובחנו על ידו כחולים. א', מהו אחוז התושבים בכפר שלגביהם הרופא ביצע הבחנה שגויה? זו שאלה קלאסית של אחוזים, אז אני אראה לכם איך עושים את זה. גם מי שלא יודע, כדאי לו להכיר את זה. שאלות ממש קלות, מי שלא עושה אותם הוא מפספס. אז הטבלה הדו-ממדית, אנחנו בעצם עושים 4 שורות על 4 עמודות. כך יותר זמן לצייר את זה, אבל אתם עם סרגל, זה אמור להיות לכם קצת יותר קל. טוב, אז בואו נראה. אז יש לנו כאן שני דברים. זה יהיה נניח האמת, וזה האבחון. אוקיי, לגבי האמת, נניח האדם יכול להיות חולה או בריא כמובן. חולה, בריא, סך הכל. ובאבחון, צבע נבחר, נניח שיהיה כחול וזהו. חולה, בריא, וסך הכל. מה שאני אוהב לעשות בדרך כלל זה לסמן כמאורעות, נניח זה יהיה A, זה A גג. A גג זה אומר לא A. פה נקרא לזה B, ולזה יהיה B גג. מה זה אומר? כשאני אומר הסיכוי ש-B קרה, הכוונה שהרופא יבחן את הבן אדם כחולה. B גג זה הרופא יבחן כבריא. בואו נסתכל מה קורה. 20% מהתושבים חולים במחלה, זה עובדה. אז האמת היא שחולים זה סך הכל 20%. את המילה 20% זה 20 חלקי 100, אנחנו נכתוב פשוט כ-0.2. המשפט הזה, אני אגדיל קצת את העט, וזה טיפלנו בו. הרופא בדק את כל התושבים, כך צבע תכלת נניח, ו-85% מהחולים בכפר אובחנו על ידו כחולים. האבחון שלו זה שחולים זה 0.85. אוטומטית מה שאני יודע זה שהבריאים הוא קבע שזה כל השאר 0.15. שלם פחות 0.85 זה 0.15, אז את זה כבר השלמתי. סליחה, אני טעיתי כאן. לא שמתי לב למילה מאוד חשובה, תשימו לב מה כתוב כאן. כתוב 85% מהחולים אובחנו על ידו כחולים, ו5% מהבריאים אובחנו על ידו כחולים. אז בואו נראה מה זה אומר. 85% מהחולים, רגע, את זה אני כבר יכול להשלים, שכחתי להשלים את זה. 85% מהחולים, הנה החולים שלי, הם אובחנו כחולים, אז אני אעשה פה חישוב. 0.85 כפול 0.2. זה 85% מאלה, מה-0.2. זה כפול זה יוצא 0.17. ואז אני יכול כבר לחשב 0.2 פחות 0.17, זה 0.03.
ו5% מהבריאים אובחנו על ידו גם כחולים. אז פה 5% זה 0.05 כפול 0.8. אז זה יוצא 0.04. ואז 0.8 פחות 0.04 זה 0.76. עכשיו מה שעושים, אנחנו יכולים לסכם את השורות. זה יוצא 0.79 וזה יוצא 0.21. עכשיו אני יכול לעצור ולבדוק שבאמת פתרתי בסדר. כן, 85% מהחולים אובחנו כחולים, וגם הוא יבחן חלק מהבריאים גם כן כחולים. א', מהו אחוז התושבים בכפר שלגביהם הרופא ביצע הבחנה שגויה? אז בואו נראה, הבחנה שגויה זה שהאמת שהם חולים והוא קבע שהם בריאים, אז זה. או שהם בריאים והוא קבע שהם חולים, שזה החישוב הזה. אני אכתוב את זה ככה. ההסתברות שאדם בריא וגם הרופא יבחן אותו כחולה, ועוד אפשרות אחרת שהאדם היה חולה זה A, וגם הרופא יבחן אותו כבריא זה B גג, שווים ל, אני רואה שכאן יש לי 4%, אז אני אכתוב 0.04, וכאן יוצא לי 0.03, שזה ביחד 0.07. זה כמובן 7%, ואז אני עונה תשובה מילולית, הרופא ביצע הבחנה שגויה, הרופא ביצע הבחנה שגויה אצל 7% מתושבי הכפר. הלאה, ב'. מה ההסתברות שתושב בכפר הוא חולה אם ידוע שיש לו פריחה? אז קודם כל אני אוהב לכתוב כזה דבר, אני אומר נגדיר מאורעות. מה שידוע אני קורא לו B. לא, B תפוס בעצם. תושב בכפר הוא חולה אם ידוע שיש לו פריחה. מה הקשר עכשיו לפריחה? לא, פספסתי שתי משפטים. הרופא נתן תרופה לכל מי שאובחן על ידו כחולה. התרופה גרמה לפריחה אצל 60% מהחולים שאובחנו כחולים, ואצל 15% מהבריאים שאובחנו כחולים. אוקיי. נגדיר מאורעות, נניח. B כבר נקבע, אני רואה התושב חולה זה A, התושב חולה, זה כבר הוגדר, אז אני אשאיר את זה ככה, כ-A, ידוע שיש לו פריחה, את מה שידוע נניח אני אסמן באות אחרת, ב-C. לתושב יש פריחה. עכשיו אנחנו בעצם מנסים לחשב מה ההסתברות ש-C קרה, אם ידוע ש-A קרה, ואת זה רושמים ככה, מה ההסתברות? הסתברות probability, ש-C קרה, אם ידוע ש-A קרה. זאת אומרת, מה ההסתברות של התושב? יש פריחה אם ידוע שהתושב חולה. עכשיו, ההסתברות המותנה, היא מופיעה בדף נוסחאות למעלה, עושים חיתוך בין שני המאורעות, A וגם C, חלקי, למטה עושים את ההסתברות שמה שידוע קרה. אז בואו נראה. הסתברות שהתושב חולה וגם יש לו פריחה, בואו נראה איך זה קורה. הרופא נתן תרופה לכל מי שאובחן על ידו כחולה. היא גרמה פריחה ל-60% מהחולים שאובחנו כחולים. ואצל 15% מהבריאים שאובחנו כחולים. טוב, אז יש כאן איזה סיפור, בואו ננסה לחשב את זה קצת לפני. יש לנו בעצם כאן בריאים עם פריחה,
ואני אחשב גם חולים עם פריחה. נראה אם אני צריך את שניהם. זהו, הבנתי כאן, עשיתי בטעות הפוך, כי מה שידוע זה שיש לו פריחה, אני עשיתי איכשהו הפכתי את זה. רגע, נמחק את זה. הפוך גם את זה. הלמעלה לא משנה. אז מה ההסתברות שהוא חולה אם ידוע שיש לו פריחה? עשיתי בטעות הפוך. טוב, אז בואו נראה עכשיו. אנחנו רוצים לחשב את P של C. בעצם מה ההסתברות שיש לו פריחה? אז אני אומר, או שהוא בריא עם פריחה, או שהוא חולה עם פריחה. ואז בואו נראה כמה בריאים עם פריחה יש לנו. התרופה גרמה לפריחה אצל 60% מהחולים שאובחנו כחולים, ואצל 15% מהבריאים שאובחנו כחולים. אז זה אומר את החולים 0.17 אני צריך לכפול ב-60. זה השני. 0.17 לכפול ב-60% זה 0.6. ועוד הבריאים שאובחנו כחולים זה 0.04. ומתוכם רק ל-15% הייתה פריחה. טוב, מקווה שהפעם עשיתי בסדר. אז זה כפול זה, לפי דעתי זה יוצא 0.006, תכף נבדוק את זה. וזה יוצא 0.102. סך הכל 0.108. טוב, מה ההסתברות שהתושב חולה וגם יש לו פריחה? חולה עם פריחה, אני רואה שחישבנו את זה, זה. זה בעצם P של A וגם C. וזה P של A גג וגם C. זה אומר בריא עם פריחה, ככה מסמנים, וחולה עם פריחה, ככה מסמנים. טוב, עכשיו אנחנו יכולים להיעזר בחישובים האלה, זה יוצא 0.102. ולמטה יצא לי 0.108. זה חלקי זה יוצא 102 חלקי 108. אני יכול לצמצם את זה ב-2, אז זה 51 חלקי 54. אפשר לצמצם את זה עוד ב-3, אני רואה. אז יהיה 17 חלקי 18. זהו, זה כבר התשובה הנכונה. טוב, מי שנהנה מהסבר, למרות שקצת עיכבתי אתכם פה ושם בגלל טעות קטנה שלי, אבל טוב שעליתי עליה בזמן, כי זה היה נראה לי לא הגיוני. הוא מוזמן להיכנס לאתר benigor.tv, להירשם לאתר בעזרת הקישור הזה, וננחה אותו בעזרת תוכנית לימודים אישית. אם אתם רוצים שנשתף פעולה עם המורים, אז אנחנו נשמח. שיהיה לכם בהצלחה בבגרות ובמבחני המתכונת. להתראות.